סדר פרשת הקטורת. אתה הוא אדוני אלוהינו שהקטירו אבותינו לפניך את קטורת הסמים בזמן שבית המקדש קיים, כאשר ציווית אותם על יד משה נביאך ככתוב בתורתך. ויאמר אדוני אל משה, קח לך סמים, נטף ושחלת וחלבנה, סמים ולבונה זכה, בד בבד יהיה. ויאמר אדוני אל משה, קח לך סמים, נטף ושחלת וחלבנה, סמים ולבונה זכה, בד בבד יהיה. ויאמר אדוני אל משה, קח לך סמים, נטף ושחלת וחלבנה, סמים ולבונה זכה, בד בבד יהיה. קריאת הפסוק מסופו לתחילתו. יהיה בבד, בד, זכה ולבונה, סמים וחלבנה ושחלת, נטף, סמים, לך, קח, משה, אל אדוני. ויאמר יהיה בבד, בד, זכה ולבונה, סמים וחלבנה ושחלת, נטף, סמים, לך, קח, משה, אל אדוני. ויאמר יהיה בבד, בד, זכה ולבונה, סמים וחלבנה ושחלת, נטף, סמים, לך, קח, משה, אל אדוני. ויאמר. אותיות הפסוק לעיל כאשר הופכים את האותיות של כל מילה ובניקוד מיוחד. היה הוא יה, דבבה, דבה, החזו, הנו ולבה, מו ימסה, הנה ולחאו, תלו חשבה, פותנה, מיימסה, חלה, חוקה, הושמה, לאו, הווה, רמאיהו. ועשית אותה קטורת רוקח, מעשה רוקח, ממולח, טהור קודש, ושחקת ממנה הדק, ונתת ממנה לפני העדות באוהל מועד, אשר יבעד לך שמה קודש קדשים תהיה לכם. ונאמר והקטיר עליו אהרון קטורת סמים בבוקר בבוקר, בהטיבו את הנרות יקטירנה, ובעלות אהרון את הנרות בין הערביים יקטירנה, קטורת תמיד לפני אדוני לדורותיכם. תנו רבנן, פיתום הקטורת כיצד? 368 מנים היו בה, 365 כמניין ימות החמה, מנה בכל יום, מחציתו בבוקר ומחציתו בערב, ושלושה מנים יתרים שמהם מכניס כהן גדול ונוטל מהם מלח אופניו ביום הכיפורים, ומחזירן למכתשת בערב יום הכיפורים, כדי לקיים מצוות דקה מן הדקה. ו11 סמנים היו בה, ואלו הן הצורי והציפורן והחלבנה והלבונה, משקל 70 מנה, מור וקציעה ושיבולת נרד וחרקום, משקל 16 מנה, הקוסט 12, קילופה 3, קינמון 9, בורית קרשינה 9 קבין, ין קפריסין שאין תלת וקבין תלתה, ואם לא מצא ין קפריסין, מביא חמר חיוור עתיק, מלח סדומית רובע, מעלה עשן כלשהו. רבי נתן הבבלי אומר, אף כיפת הירדן כלשהי, אם נתן בה דבש פסלה, ואם חיסר אחת מכל סמה מניה, חייב מיתה.
רבן שמעון בן גמליאל אומר, הצורי אינו אלא שרף הנוטף מעצי הכתף, בוריד קרשינה למהיבאה, כדי לשפות בה את הציפורן, כדי שתהה נאה, ין קפריסין למהובה, כדי לשרות בו את הציפורן, כדי שתהה עזה, והלא מרגליים יפין לה, אלא שאין מכניסין מרגליים במקדש, מפני הכבוד. תניא, רבי נתן אומר, כשהוא שוחק, אומר הדק היטב, היטב הדק, מפני שהכל יפה לה בסמים. פתמה לחצאין כשרה לשליש ולרביע לא שמענו, אמר רבי יהודה, זה הכלל, אם כמידתה כשרה לחצאין, ואם חיסר אחת מכל סממניה, חייב מיתה. תנבר כפרה, אחת ל60 או ל70 שנה, הייתה באה של שיריים לחצאין, ועוד תנבר כפרה, אילו היה נותן בה קורטוב של דבש, אין אדם יכול לעמוד מפני ריחה, ולמה אין מערבין בה דבש? מפני שהתורה אמרה, כי כל שאור וכל דבש לא תקטירו ממנו איש של אדוני. ויאמר עליהם ישראל לאביהם, אם כן איפה זאת עשו? קחו מזמרת הארץ בכליכם, והורידו לאיש מנחה, מעט צורי ומעט דבש, נכות ולות, בוטנים ושקדים. ויאמר עליהם ישראל לאביהם, אם כן איפה זאת עשו? קחו מזמרת הארץ בכליכם, והורידו לאיש מנחה, מעט צורי ומעט דבש, נכות ולות, בוטנים ושקדים. ויאמר עליהם ישראל לאביהם, אם כן איפה זאת עשו? קחו מזמרת הארץ בכליכם, והורידו לאיש מנחה, מעט צורי ומעט דבש, נכות ולות, בוטנים ושקדים. ויקרא משה לכל זקני ישראל, ויאמר עליהם, משכו וקחו לכם צאן למשפחותיכם, ושחטו הפסח ולקחתם אגודת אזוב וטבלתם בדם אשר בסף, והגעתם אל המשקוף ואל שתי המזוזות מן הדם אשר בסף, ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר. ועבר אדוני לנגוף את מצרים, וראה את הדם על המשקוף ועל שתי המזוזות, ופסח אדוני על הפתח, ולא ייתן המשחית לבוא אל בתיכם לנגוף. פרשת המנורה. ויעש את המנורה זהב טהור, מקשה עשה את המנורה, ירחה וקנה, גביעיה, כפתוריה ופרחיה ממנה היו, ושישה קנים יוצאים מצדיה, שלושה קני מנורה מצדה האחד, ושלושה קני מנורה מצדה השני, שלושה רביעים משוקדים בקנה האחד, כפתור ופרח, ושלושה רביעים
משוקדים בקנה אחד, כפתור ופרח, כן לששת הקנים היוצאים מן המנורה, ובמנורה 4 רבעים משוקדים, כפתוריה ופרחיה, וכפתור תחת שני הקנים ממנה, וכפתור תחת שני הקנים ממנה, וכפתור תחת שני הקנים ממנה לששת הקנים היוצאים ממנה. כפתוריהם וקנותם ממנה היו כולה מקשה אחת, זהב טהור, ויעש את נרותיה 7, ומלקחיה ומחתותיה זהב טהור, כיכר זהב טהור עשה אותה, ואת כל כליה. אדוני להושיעני ונגינותי ננגן כל ימי חיינו על בית אדוני. אדוני להושיעני ונגינותי ננגן כל ימי חיינו על בית אדוני. וזה מעשה המנורה, מקשה זהב, עד ירחה עד פרחה מקשה היא, כמראה אשר הראה אדוני את משה, כן עשה את המנורה. פסוקי עצירת המגפה על ידי הקטורת. ויאמר משה אל אהרון, קח את המחתה ותן עליה אש מעל המזבח, ושים קטורת, והולך מהרה אל העדה, וכפר עליהם, כי יצא הקצף מלפני אדוני, החל הנגף. ויקח אהרון כאשר דיבר משה, וירוץ אל תוך הקהל, והנה החל הנגף בעם, וייתן את הקטורת, ויכפר על העם, ויעמוד בין המתים ובין החיים, ותעצר המגפה. וישוב אהרון אל משה אל פתח אוהל מועד, והמגפה נעצרה. ואני אשיר עוזך וארנן לבוקר חסדך, כי היית משגב לי ומנוס ביום צר לי. לי צר ביום ומנוס, לי משגב היית, כי חסדך לבוקר, וארנן עוזך אשיר. ואני אשיר עוזך וארנן לבוקר חסדך, כי היית משגב לי ומנוס ביום צר לי. לי צר ביום ומנוס לי, משגב היית, כי חסדך לבוקר, וארנן עוזך אשיר. ואני אשיר עוזך וארנן לבוקר חסדך, כי היית משגב לי ומנוס ביום צר לי. לי צר ביום ומנוס לי, משגב היית, כי חסדך לבוקר, וארנן עוזך אשיר. למנצח בגינות מזמור שיר. אלוהים יחוננו ויברכנו, יאר פניו איתנו סלע. לדעת בארץ דרכך, בכל גויים ישועתך. יודוך עמים אלוהים, יודוך עמים כולם. ישמחו וירננו לאומים, כי תשפט עמים מישור ולאומים, בארץ תנחם סלע.
יודוך עמים אלוהים, יודוך עמים כולם. ארץ נתנה יבולה, יברכנו אלוהים אלוהינו, יברכנו אלוהים ויראו אותו כל אפסי ארץ. ויעמוד פנחס ויפלל ותעצר המגפה. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו ומעשה ידינו כוננה עלינו ומעשה ידינו כוננהו. יושב בסתר עליון בצל שדי יתלונן. אומר לאדוני מחסי ומצודתי אלוהי אפתח בו, כי הוא יצילך מפח יקוש מדבר אבות. בעברתו יסך לך ותחת כנפיו תחסה שנאה וסוחר עמיתו לא תירא מפח הלילה מחץ יעוף יומם. מדבר באופל יהלוך מכתב ירשות צהריים יפול מצדך 1000 ורבבה ממניך אליך לא ייגש. רק בעיניך תביט ושולמת רשעים תראה, כי אתה אדוני מחסי עליון שמת מעונך. לא תאונה אליך רעה ונגע לא יקרוב באוהליך, כי מלאכיו יצווה לך לשומרך בכל דרכיך. על כפיים ישאונך פן תיקוף באבן רגליך, על שחל ופתן תדרוך תמרוס כפיר ותנין, כי בי השקבו אפלתהו אסגבהו כי ידע שמי. יקראני ועיניהו עמו אנוכי וצרה אכלצהו ואכבדהו. אורך ימים אשביעהו ואראהו בישועתי. אשת חיל מימסה מרחוק מפניני מחרח, בתחבח לב בעלה ושלל לא יחסר. ימלט טוב ולא רע כל ימי חייה, דרשה צמר ופשתים ותעש בחפץ כפיה. הייתה כאוניות סוחר ממרחק תביא לחמה, ותקום בעוד לילה ותיתן טרף לביתה וחוק לנערותיה. זממה שדה ותיקחהו מפרי כפיה נטע כרם. חגרה בעוז מותניה ותאמץ זרועותיה. טעמה כי טוב סחרה לא יכבה בלילה נרה. ידיה שילחה בקישון וכפיה תמך ופלך. כפה פרסה לעני וידיה שילחה לאביון. לא תירא לביתה משלך כי כל ביתה לבוש שנים. מרבדים עשית לך שש וארגמן לבושה. נודע בשערים בעלה בשבתו עם זקני הארץ. שדים עשית ותמכור בחגון תלנה כנעני. עוז והדר לבושה ותשחק ליום אחרון. פי אפתך בחוכמה ותורת חסד על לשונה. צופיה הליכות ביתה ולחם עצלות לא תאכל. קמו בניה וישרוה בלה ויהללה. רבות בנות עשו חיל ואת עלית על כולנה. שקר החן והבל היופי אישה יראת אדוני. היא תתהלל תנו לה מפרי ידיה, ויהללוה בשערים מעשיה. ענה בכוח גדולת ימינך תתיצרוך. קבל רינת עמך סגבנו טהרנו נורא. נא גיבור דורשי ייחודך כבבת שומרם. ברכם טהרם רחמי צדקתך תמיד גומלם.
חסין קדוש ברוב טובך נהל עדתך. יחיד גאה לעמך בני זוכרי קדושתך. שוועתנו קבל ושמע צעקתנו יודע תעלמות.